שלום וברכה. הלימוד לרפואת הפצועים בתוכם אלישע יהודה בן רותי, לעילוי נשמת הנופלים בתוכם אבינו נערן בן עופר ורוחלה, לעילוי נשמת שמעון בן שמחה, לחזרת השבויים והחטופים במהרה בריאים ושלמים, ולהצלחת חיילינו בכל מקום שהם. אנחנו עוסקים היום פרק ז', הלכה ה'. ההלכות הבאות הן הלכות שבהן הרמב״ם עוסק בפרטי ההלכה של החוזרים מאורחי המלחמה, והראשון ברשימה הזאת, כמו בפסוקים, זה מי שבנה בית ולא חנכו. אני מקריא את ההלכה. אחד הבונה בית לישיבתו, ואחד הבונה בית הבקר, בית העצים, בית האוצרות, הואיל וראוי לדירה, ואחד הבונה ואחד הלוקח, ואחד שניתן לו במתנה או יורש, הרי זה חוזר. אבל הבונה בית התבן, בית שער, אכסדר המרפסת, או בית שאין בו 400 על 400, או הגוזל בית, הרי זה אינו חוזר. הרמב"ם מתייחס פה לשני מישורים. מישור אחד זה המישור של השימוש, ומישור שני זה המישור של סוג הבעלות. אז יש לנו בשני המישורים האלה, יש מקרים שבהם חוזר, ויש מקרים שלא חוזר. אז השימושים, כל השימושים של בית הבקר, בית העצים, כל המקומות שראויים לדירה, בכולם זה נחשב בית שהוא חוזר. ובנוסף, גם סוגי הבעלות שקשורים לקניין, מתנה, ירושה, אז הוא חוזר. מצד שני, יש שימושים שהם לא מגדירים את המקום כבית. למשל אכסדרה, מרפסת, בית שער, אכסדרה, מרפסת, ובית שאין בו 4 על 4, כל המשותף לכל המבנים האלה שהם לא רואים לדירה ולכן הם לא מוגדרים כבית. ומבחינת סוג הבעלות, מי שגוזל, אז בניגוד למי שלוקח, מתנה או יורש שחוזר, מי שגוזל לא חוזר. המקור להלכות הללו, ברייתא, שמופיעה בסוגיה במסכת סוטה, בדף עם ג' עמוד א', והברייתא שם לומד מפסוקים את כל ההלכות. כפתיחה לעיסוק בהלכות הללו של החוזרים מאורחי המלחמה, נשאל שאלה מאוד מאוד בסיסית, וזה מה הטעם של שלושת המקרים הללו שהם חוזרים מאורחי המלחמה. אז באמת בתורה נאמר בפסוקים, בדברים פרק כ' נאמר, ודיברו השוטרים, כן, אני קורא פסוק ה', ודיברו השוטרים אל העם, לאמור מי אשר בנה בית חדש ולא חנכו ילך וישב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש הרי יחניכנו. כלומר, הסיבה שהוא חוזר זה כדי שלא ימות ואיש הרי יחניכנו, ואותו דבר גם לגבי נטע כרם ולא חיללו, שאיש אחר יחללנו, ורס אישה ולא לקחה, ואיש אחר יקחנה. כלומר, הבעיה שמישהו אחר ישלים את הפרויקט שהוא התחיל. השאלה שצריכה להישאל, למה באמת הדבר הזה הוא כל כך נורא? ברור שאובדן חיים זו טרגדיה עצומה, ובמלחמה יש טרגדיות כאלו של אנשים שלא חוזרים מהמלחמה. השאלה למה הנקודה הזאת, שמישהו אחר יחללנו, יחניכנו, יחללנו, איש אחר יקחנה, למה זה דבר שמצדיק חזרה מהמלחמה. רש"י כותב שם פסוק ה', ואיש אחר יחניכנו, ודבר של עוגמת נפש הוא. יש בזה משהו שמאוד מאוד מצער, שמישהו אחר יחנוך. וצריך להבין את דברי רש"י. הרי ברור שעיקר עוגמת הנפש זה שאדם לא חזר מהמלחמה, עיקר עוגמת הנפש זה על האובדן. אז מה המשמעות של עוגמת נפש הקטנה יחסית הזאת, שאיש אחר יחניכנו? הרי סוף סוף יש פה עוגמת נפש הרבה הרבה יותר גדולה, שאדם לא חזר מהמלחמה. אולי אפשר להציע שכוונת רש"י, דבר של עוגמת נפש, לא מצד האנשים האחרים, הנשארים, הנותרים, אלא עוגמת נפש מצד הלוחם עצמו. זאת אומרת, כאשר אדם התחיל פרויקט ויוצא למלחמה, ויש בו חשש קטן בלב שאולי הוא לא יצליח, הוא לא יזכה להשלים את הפרויקט שאותו הוא התחיל, אז יכול להיות שהדבר הזה פוגע ביכולת הריכוז שלו, במיקוד שלו במלחמה. כלומר, בעצם זה פוגע באיכות של הלוחם. במובן הזה, החזרה של שלושת האנשים הללו היא דומה גם לפסוק שמופיע אחרי זה. פסוק ח', ויאספו השוטרים לדבר אל העם ואמרו מי איש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו ולא ימאס את אחיו את לבב אחיו כלבבו. כלומר, החזרה היא חזרה שנובעת מזה שיש פה לוחם שהוא לא לגמרי נחוש, הוא טרוד במשהו ולא יוכל ללחם כמו שצריך. הדבר הזה מפורש בדברי כמה ראשונים, ההסבר הזה לחזרה. למשל בדברי הרמב"ן, לפסוק ד', אני מקריא, וציווה על השלושה האלה לשוב, כי ליבו על ביתו וכרמו ועל אשתו וינוס. כלומר, הרמב"ן מפורש כותב את הדבר הזה, שהחשש הוא מחוסר הריכוז של הלוחם, בגלל שמבחינתו הוא עדיין באמצע. גם החזקוני כותב כך בפירושו לפסוק ה', וילך וישוב לביתו פן ימות, שהרי כל ליבו ותאוותו לגמור את מה שהתחיל, ואין ליבו למלחמה, לכן ינוס ויניס אחרים. כך מופיע גם בספר החינוך, במסעת תקכ"ו, ושורש המצווה, ומקומות נוספים.
לעומת זאת, יכול להיות שאפשר, לאור הפירוש של התרגום יונתן, להציע הבנה אחרת בטעם החזרה. התרגום יונתן על פסוק ה' כותב, וידברו, אני מתרגם, וידברו השוטרים עם העם, לומר, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא קבע בו מזוזה לשכלל אותו? ילך וישוב לביתו. התרגום יונתן מוסיף פה את העניין של קביעת המזוזה. והשאלה, מה המשמעות של קביעת המזוזה? ויכול להיות שהתרגום יונתן אומר שהסיבה לחזור מאורחי המלחמה זה המצווה. עכשיו לגבי מי שהרס אישה, אז המצווה היא, כן, או מצוות הקידושין, או מצוות הפריה וריבייה, אבל יש מצווה בנשיאת אישה. גם בחילול פירות הכרם, כן, וחילול נטע רווי, פירות נטע רווי, אז יש מצווה. והתרגום יונתן שואל את עצמו, רגע, אבל מה המצווה שקיימת במי ש, כן, בנה בית ולא חנכו? על כך הוא אומר שמדובר על המצווה של קביעת המזוזה. עכשיו ברור שצריך להבין שזה לא סתם שלוש מצוות, זה מצוות שיש להם אופי מאוד מסוים. האופי של המצוות הללו זה שאלו מצוות שהן קשורות לנצחיות, להמשכיות, ואולי חלק מרוח הקרב, רוח הלחימה של הלוחמים, זה הידיעה וההכרה שיש עורף חזק שממשיך לחשוב על העתיד, ממשיך את הנצח. במקביל למלחמה, אותם אנשים שעסוקים בשלבים שונים, שעוד לא סיימו את תהליך הבנייה והיצירה של הולדת ילדים, של בניית בתים, של נטיית קרמים, הם צריכים לחזור כדי לחזק את העורף, שהעורף ממשיך את השגרה של חשיבה על ההמשכיות ועל הדור הבא. אני חושב שזה רעיון מאוד מאוד חזק ומשמעותי, ולצערנו אנחנו פוגשים את זה, שבאמת בסוף העוצמה של הלחימה היא תלויה במובן רחב מאוד בעורף, במבט העתידי וההסתכלות קדימה של העורף. ויכול להיות שהדבר הזה, השאלה הזאת, שמה טעם החזרה, גם משליך על ההלכה שבה אנחנו עוסקים, בגלל שבסוף ההלכה רמב״ם כותב, כמו שראינו, שגזלן אינו חוזר. והגמרא במסכת סוטה, שם בדף מ"ג, שואלת, למה לא חוזר? למה צריך לחדש לי שלא חוזר? הרי זה שגזלן לא חוזר, זה פשוט. אז הגמרא מעמידה מקרה מיוחד. מדובר במקרה שבו הגזלן הזה עשה תשובה והחזיר כבר ושילם את הכסף לנגזל, ואז הייתי כן יכול לחשוב שאולי הוא חוזר, והחידוש בגלל שזה הגיע לידו בגזל, לכן הוא לא חוזר. הרמב״ם, כמו שראינו, פוסק את ההלכה כמו הפשט של הברייתא, הוא לא מוסיף את המקרה המיוחד הזה שהוא עשה תשובה ושילם לנגזל. והשאלה באמת חוזרת, כי שאלת הגמרא חוזרת לדעת הרמב״ם, הרי זה דבר שהוא פשוט, אם הוא גזלן, ברור שגזלן לא חוזר מאורחי המלחמה, זה בכלל לא שלו. אז אני מפנה פה את המעיינים לדברי הלחם משנה על ההלכה, על ההלכה ה', ולדברי הקרן אורה על הסוגיה במסכת סוטה שעוסקים בנושא הזה. אני לא אכנס לפרטי הדיון, רק אומר שאם הנושא הוא המצווה, אז ודאי שגזלן אין שום מחשבה שהוא יחזור מאורחי המלחמה, ברור שהוא לא שייך במצווה כי הוא גזלן. לעומת זאת, אם הנושא, כמו שראינו בדברי הראשונים, הנחישות של הלוחם, וזה שהוא יהיה ממוקד במלחמה ורק במלחמה, אז יכול להיות שיכולתי לחשוב שגם גזלן אולי הוא יחזור, כי הוא עדיין, למרות שזו גזלה, עדיין הוא באמצע, והחידוש הוא שרק מי שהדברים כן הגיעו אליו בצורה ישרה ונכונה ותאורה, רק הוא זכאי לחזור מאורחי המלחמה, רק אותו אנחנו רוצים כחלק מהעורף החזק שחושב על העתיד, אבל גזלן לא. בשורות טובות, ישועות ונחמות.